חברים, אתם מוכנים? Breaking News, כל מה שלא תשמעו בחדשות. והיום ה-CIA משחרר מסמכים סודיים שנוגעים לאב"מים. ה-CIA הסירו את הסיווג הביטחוני על רוב המסמכים האחרונים שנוגעים לאב"מים מ-70 השנה האחרונות. המסמכים מתעסקים בעיקר בנושא האב"מים, שההגדרה שלהם עדיין נשארה תעלומה. הכספת השחורה זה אתר שמרכז מידע ממשלתי שקשור לאב"מים. היום, ב-14 לראשון, הוא חשף 2,700 עמודים שהוסר מהם הסיווג הביטחוני וההוכחות מה-CIA. החשיפה החדשה בעקבות הדפים האלה מדברת על תופעות אוויריות לא מזוהות, שזה בעצם המונח של ממשלת אמריקה עבור אב"מים. מייסד האתר, ג'ון גרינוולד, ניסה במשך שנים להשיג בזכות חוק חופש המידע את היד שלו על המסמכים האלה, אבל לא הצליח. בסופו של דבר, בשנה שעברה, הוא הצליח במשימה שלו. ה-CIA שחרר את כל הקבצים על דיסק און קי ומסר את זה לג'ון גרינוולד כדי שהוא יוכל להעלות הכל לארכיון שלו. הארכיון המלא מכיל בתוכו את כל הקבצים והוא קיים להורדה באתר. אנחנו מצרפים לכם קישור פה. גרינוולד ועוד כמה רודפי אב"מים כבר התחילו לסרוק את המסמכים ולהעלות אותם לרשת. לאתר יש גם היסטוריה של חשיפת גילויים. למשל, בשנת 2019 אישר הממשל האמריקני ששלושה סרטונים של אב"מים הם אכן לגיטימיים. בשנה שעברה הפנטגון ביטל את הסיווג של הסרטונים, שחרר אותם לציבור, ואפילו ציין את הצורך של הטייסים להרגיש בנוח כשהם מדווחים על תופעות כאלה. הגילוי מן הסתם מעורר התרגשות רבה מהאפשרות שחיים תבונתיים מחוץ לכדור הארץ חיים כבר בקרבנו. כמו שאתם ודאי שמעתם, עוד ספקולציות עלו בתחילת השנה, כשחיים אשד, ראש ביטחון החלל לשעבר, סיפר בראיון לתקשורת הישראלית על פדרציה גלקטית מטורפת של חייזרים שקיימת ומנטרת את המין האנושי. הוא גם טען שהפדרציה הזאת לא ממש רוצה בני אדם אצלה בארגון, אבל עם זאת, הפדרציה הזאת נמצאת בקשרים עם ראש ממשלת ישראל וממשלת ארצות הברית. מן הסתם, הוא לא סיפק ראיות שתומכות בטענות שלו, אבל יש לי הרגשה שעם כל הטירוף שראינו ב-2020, 2021 הולכת להיות טיפה יותר מטורפת.